אחד הדברים שהכי מחרפנים אותי הוא מתכונים לא מדויקים. אז לקראת עליית הערוץ של פודי, הבאנו לבית ספר בישולים 15 שפים מוכשרים שיבדקו לכם את המתכונים אחד-אחד וידייקו אותם לשלמות. אחת הבעיות הכי גדולות היום ברשת שהרבה מהמתכונים לא מדויקים, והחלום הגדול שלנו היה בעצם להביא מתכון שהוא סופר מדויק, שבן אדם מכין אותו הוא יודע שייצא לו פרפקט, שייצא לו מתכון בטוח. אז בנינו בית אחד שבו המתכונים יהיו הכי מדויקים שיש, וגם הכי יפים וטעימים, שזה הכי חשוב בסוף.